לילה טוב, אנחנו נמצאים בערב תשעה באב, ערב צום, תחילת צום, תשעה באב, עם חבר מועצת העיר חיפה, יואב רמתי, בשדרות בן גוריון בחיפה. למרות הצום, למרות חוק העזר העירוני, למרות הכל, עסקים פה עובדים, פתוחים. צריך להגיד שעכשיו כבר יותר רגוע, אבל מוקדם יותר היה הרבה יותר מלא. אין פה חוק ואין פה ריבון. מה אתה אומר על זה? ערב צום, תשעה באב, מוצאי שבת, השעה 11:30 בלילה. אין דין ואין דיין בעיריית חיפה. חוסר המשילות של עיריית חיפה בולט. היינו עדים ערב להפגנה בעד אויבינו. אנחנו רואים את העסקים רומסים את החוק. לאחר שהתכתבתי עם יועמ"ש עיריית חיפה, שקבע חד משמעית שכל העסקים על פי חוק חייבים להיות סגורים, התכתבתי עם ראש מנהל התפעול אוהד דורפמן, העברתי פנייה לאילן חודדה, אחראי על העסקים, לקב"ט עיריית חיפה, יאיר, עדיין כל העסקים עובדים כרגיל, חוסר משילות מהדהד, מצלצל, ככה נראית עיריית חיפה בערב צום תשעה באב. אני אבקש לעלות במועצת העיר את חוסר המשילות, חוסר החוקיות שקורה פה, פשוט בלתי נסבל. ראש עיריית חיפה איבדה את זה מזמן. זה לא רק ישיבות מועצה שהיא לא מצליחה לארגן, זה גם חוסר משילות עירוני בכל מישור שהוא, חוסר ביטחון, צידות באויבינו וחוסר הזדהות עם יום אבל לאומי. אני מקווה מאוד שהדבר הזה יתוקן ועיריית חיפה תחזור להיות תחת משילות, תחת חוק, כפי שמצופה מעיר ואם בישראל. אתה בעצם הגעת לפה שאתה צם. אני ודאי צם, כואב את חורבן הבית, ועוד יותר כואב את הרמיסה המהדהדת שקורית פה, רמיסת החוק. ובינתיים, מאז שאתה גם פנית, אנחנו לא רואים פה את הפיקוח. ויותר מזה, אפשר להגיד שבזמן ההפגנה היו פה עשרות רבות של שוטרים, כולל פקחים, ולא עלה בדעתם כאן אולי גם לטפל בזה. לא רק שאני מצפה מהפקחים שיפעלו, אבל לאחר שכבר קיבלתי ידיעה מיועמ"שית עיריית חיפה ומראש מנהל התפעול כבר לפני כשעה שהם מטפלים בכך, אני פשוט מזועזע לראות שאין פה לו פקח אחד, הכל עובד כרגיל, וזה לא רק פה, זה גם ברחוב העצמאות וברחוב הנמל, וכל העיר התחתית כאילו לא שייכת למדינת ישראל, אין פה חוק, וראש העיר פשוט מבזה את הערכים של מדינת ישראל. אפשר גם להוסיף שאפשר גם, אתה יודע, בלי ראש העיר גם לכבד. אנשים פה, העסקים פה יכולים לכבד את הדו-קיום במרכאות שאמור להיות כאן. אז אנחנו כבר אחרי שראינו את המאורעות לפני כשנה וחצי, ואחרי שראינו פה היום הפגנה בעד אויבי ישראל, אני חושב שהדו-קיום מזמן קרס. אבל אני כן מצפה שראש עיר במדינת ישראל תכבד את ערכיה ובוודאי את החוק, וככה נראית עיריית חיפה בקדנציה של קליש. אין חוק, אין דין ואין דיין. יכול להיות שבעצם היעדר האכיפה כאן באה משיקולים וטעמים פוליטיים? אני לא נכנס לזה, אין לי ידיעה בעניין הזה, אבל ודאי שהפרסה הזאת חייבת להיפסק. תודה רבה לך יואב, ושיהיה לך צום קל. תודה, תודה.